שלום, נעים מאוד, לי קוראים אלעד אדר, אני מנכ"ל חברת סקסס, והיום אני הולך לדבר איתכם על שיווק. הרבה מאוד עסקים אומרים לי ששיווק לא עובד, או שלרוב אומרים שפרסום לא עובד, שאין תוצאות. עכשיו, זה דבר שהוא מוכר וידוע שאין תוצאות, אבל רוב בעלי עסקים מתפלאים שזה קורה, אני לא מתפלא שזה קורה. כי בכל דבר שאין לנו בו ידע ואין לנו יכולת, סביר להניח שלא יהיה לנו בו תוצאות. ורוב בעלי עסקים בעצם סומכים על בעל המקצוע שבא למכור להם את המדיה הפרסומית, כמי שממנו אפשר לסמוך עליו לקבל דעה אם הפרסום יהיה נכון, ואפילו איזה תוכן להכניס שם, איזה מוצרים לפרסם, ומה לכתוב כדי שהקורא באמת יתעניין. אני רוצה לחזור רגע צעד אחורה, למה בעצם מביא לנו לקוחות חדשים. וזה לקח אותנו צעד אחד אחורה לנקודה של מה זה בכלל שיווק. כשאני שואל אנשים מה זה שיווק, אז אומרים לי, זה הדרך להביא יותר לקוחות, זה הדרך למכור את המוצר שלך, זה הדרך להשיג לידים, אז זהו שזה לא. ופה הטעות, כל מה שאמרתי עד עכשיו יותר רלוונטי לנושא של פרסום, ואני רוצה להכיר לכם את אחת ההגדרות שאני חושב שהיא הכי נכונה לגבי שיווק, והיא עובדת בצורה הטובה ביותר בזה שהיא משרתת אותנו להבין מה זה בדיוק שיווק. שיווק, לפי ההגדרה, זה פיתוח רעיונות בנוגע למוצר מסוים, אריזתו וההובלה שלו לידי הציבור. ואני רוצה להתעכב על זה, כי רוב בעלי העסקים שהם הולכים לעשות פרסום, הם לא אומרים איך אני יותר ייחודי, או איך אני אשג יותר תוצאות, או מה אני אעשה, אומרים טוב, איפה אני אפרסם, או איפה זה הכי זול, או איפה יש לי את הדיל הכי אטרקטיבי. אם הם היו עוצרים וחושבים לרגע, מה באמת יכול לייחד אותם? למה שבעצם יפנו אליהם ולא למישהו אחר? הם היו מתעכבים קודם כל על ההגדרה של שיווק, שהיא אומרת פיתוח רעיונות. הרי אם כולם אותו דבר, בסופו של דבר, נלחמים או על המחיר או מי מוציא יותר כסף על תקציבי פרסום. כשכל מה שאנחנו בעצם רוצים זה להשיג יותר פניות. ולכן מה שצריך לעשות זה להתעכב רגע על פיתוח רעיון ולהגיד איך אנחנו מבדלים את עצמנו, איך אנחנו מייחדים את עצמנו מאחרים. זה לא מה שאנחנו חייבים לעשות משהו שונה. זה לפעמים הדרך שבה אנחנו מציגים את הדברים. כי כשאני מוכר את הטוש הזה אני יכול למכור אותו בגלל שהוא טוש שכותב והוא מחיק, אבל אני יכול להגיד תשמעו זה הטוש שאם אני אשאיר אותו פתוח, הוא אף פעם לא מתייבש. או שהוא מחזיק לאורך של קילומטר. או שהטוש הזה להבדיל מטושים אחרים אין לו ריח. אורביט עשו מזה הון תועפות. הם היום המסטיק הכי נמכר בארץ, וזה בגלל שהם היו הראשונים להגיד שאורביט מונע ששת. הדבר היחיד שבאורביט מונע ששת זה עצם הלעיסה, כי הרוק שוטף את הפה. אבל הם היו הראשונים שבאו ואמרו את זה, וזה מה שייחד אותם, והיום הם התעלו מעל כל המתחרים. לכן בפעם הבאה, לפני שאתם מוציאים כסף על שיווק, אני מציע שקודם כל תעצרו רגע ותגידו איך אני יכול לפתח רעיון ולהיות יותר ייחודי. בהצלחה ונתראה בטיפ הבא.